שלי! נשיר ונרקוד עם המנהלת לאה. דבר ראשון כל המחנכות, תוכנות, היסטוריה כל הבנות מיואשות. איזה כיף, המצאה שלישית, תשפפה אין, עליה טוב נגיע לעניין, מבצע שישית פה בלגן, די.ג'יי אוכל וגלימה, איזה פרומו אגדה, מבצע שישית, תשפפה איזה נס, סבבה כמה כיף, יאללה אין, עליה אין, עליו אין, עלינו בנטע. blonde, die brunetki. עכשיו רכבת! לפה! טוב, סיימנו, די.